שמי אחינועם חיימוביץ'. אני סבלתי מלומבגו קשה מאוד, בו לא יכולתי לא לשבת, לא לקום. נאלצתי או לעמוד כל הזמן בעבודה או לשבת, הייתי צריכה שמישהו יעזור לי לקום יותר. וכל מה שניסיתי ברפואה המערבית לא עזר לי הרבה, לא תרופות, לא טיפולים פיזיותרפיים. הרגשתי כמו נכה. הכרתי את דוקטור לו והגעתי אליו, ואחרי טיפולים לא ארוכים כל כך, הוא העמיד אותי על הרגליים. רק לומר שבזמנו על מנת לשכב במיטה ועל מנת לרדת מהמיטה הייתי צריכה עזרה. היום ברוך השם אני מתפקדת כרגיל, אני יכולה לעבוד בכל עבודה ללא מגבלות. אני עושה מפעם לפעם תחזוק אצלו, ואני מקווה שהוא יישאר, כי אני מקווה שזה לא יחזור, כי לומבגו עלול לחזור. אבל תודה לטיפולים שלו, אני כמו אדם רגיל. אז בהצלחה לדוקטור לו.